אני אעביר פה תרגול קצר, שהוא בעצם יכול להיות התחלה של תרגול, תרגול של בוקר, משהו שיכול למלא אותנו, לפתוח קצת את הגוף, לחבר אותנו פנימה לגוף ולנפש שלנו, ולעורר התבוננות פנימה, כך שנוכל להמשיך לפעילות הגופנית הנוספת שלנו, להמשך תרגול יוגה, או כל דבר אחר שממשיך לנו את היום. אנחנו מתחילים בישיבה. מניחים את כפות הידיים, כך שאצבעות בצ'ין מודרה. סנטר מעט לכיוון החזה, חזה פתוח והגב נינוח. אפשר כאן לעצום עיניים, ולאפשר לעצמנו כמה נשימות, הקשבה לנשימות. תשומת לב לגוף. שאיפה לאט, נשלח את הידיים דרך הצדדים עד למעלה, אפשר לפקוח עיניים, אפשר להשאיר אותן עצומות, להימתח, להצמיד את כפות הידיים אחת לשנייה ובנשיפה, להוריד אותן אל מול מפתח הלב. שאיפה הבאה, נשלח ידיים, נרים אותן שוב עד למעלה, נמתח קצת את הגוף, ובנשיפה נרד קדימה. נניח את הידיים להיכן שהן מגיעות, נשחרר מרפקים וכתפיים וניתן לראש לצנוח. נשימה רגועה. השאיפה מאף והנשיפה מאף. עם השאיפה נרים את עצמנו מעט. נלך לצד ימין עד שהגוף יהיה מעל הירך, ובנשיפה נאפשר לגוף לצנוח על הירך. אפשר לשלוח ידיים קדימה, לשחרר מרפקים, כתפיים, ראש, ולאן שאנחנו מגיעים לצנוח כלפי מטה ולנשום. שאיפה הבאה, נרים מעט את הגוף ונעבור לצד השני. נשיפה, נצנח לירך, ניתן לראש לצנוח, ונשימה רגועה. שאיפה לאט נעלה, נעבור בחזרה למרכז. נשיפה, נאפשר לגוף לצנוח שוב, ושאיפה נעלה עד למעלה, נתיחה. נשיפה להוריד את יד ימין, והקשתה לצד ימין. נשימה רגועה. להשאיר חזה פתוח. נשיפה ונשיפה מהאף. שאיפה למעלה ונחליף ידיים, הקשתה לצד השני. נשימה רגועה. שאיפה נעלה עד למעלה, נשחרר את שתי הידיים ונשלח רגליים קדימה. כאן אפשר להצמיד רגליים עם הקרסוליים שלנו נצמדים, אם לא אז להשאיר מעט פתוחות, כפות הרגליים מקבילות, כדי שייצור לנו יציבה נכונה בתוך הישיבה. נסתובב. עם השאיפה כאן נשלח ידיים כלפי מעלה, ובנשיפה נעביר אותן אחורה.
נלך, נרד, עד איפה שאפשר. הראש נשאר קדימה, ונשימה רגועה. נשים לב לכפות הרגליים, נשים לב לגוף ולנשימה. אפשר לרדת עוד קצת עם כל נשיפה. שאיפה באה לאט נעלה, נשלח ידיים כלפי מעלה, ובאה נשיפה לדחוף את הגב התחתון קדימה, ונוריד ידיים כך שהגוף נשאר, שהגב נשאר ישר, הגוף נשאר ישר, עיניים וסנטר מושכים לכיוון הבעונות. נשים לב שכפות הרגליים עדיין מקבילות, נשימה רגועה. סנטר מעט לכיוון החזה, להשאיר חזה פתוח. שאיפה נמשוך, ידיים קדימה ועד למעלה, בנשיפה נוריד אותן לאחור. נכניס את האצבעות פנימה או נשאיר אותן כלפי חוץ. ובשאיפה נעלה את הגוף, את האגן, נאפשר לראש לצנוח לאחור בנשימה רגועה. שאיפה נוספת, ובנשיפה לאט לאט לרדת. שאיפה ידיים עד למעלה, בנשיפה נוריד אותן דרך הצדדים ונעביר לאחור, נניח את הזרועות משני צידי הגוף וניתן לראש לצנוח, לגב להתעגל. נשאר פה לנשימה רגועה. שאיפה באה ידיים קדימה, נעלה שוב עד למעלה. נשיפה, נניח ידיים לאחור, נכופף ברכיים, נשאיר רווח בין הרגליים ברוחב של אגרוף, ובשאיפה נרים את האגן, ניתן לראש בעדינות ליפול לאחור. נשיפה לאט לאט נחזור בחזרה. נשאיר את רגל ימין כפופה, נשאיר גב כמה שיותר ישר, נעביר את כף יד שמאל על ברך ימין, כף רגל שמאל נשארת זקופה ויד ימין בשאיפה עולה ונתפתה לאחור. אפשר להעביר את מרפק שמאל מעבר לברך ימין. נשימה רגועה, כתף ימין דוחפת כלפי מטה. הראש ממשיך את הפיתול והסנטר נשאר מעט כלפי מטה. בנשיפה הבאה לאט לשחרר, להחליף רגליים. יד ימין על ברך שמאל, שאיפה יד שמאל עולה. להתפתה, להשאיר את כף רגל ימין זקופה, לא מתוחה. אפשר להעביר את מרפק ימין מעבר לברך שמאל וליצור פיתול שהוא קצת יותר עמוק. נשים לב שסנטר מעט כלפי מטה, מאפשר לעורף להישאר פתוח, ארוך. נשימה רגועה. והנשיפה לאט לשחרר. שתי הברכיים אלינו. נחבק אותן, נמתח את הגב ונגלגל את הראש פנימה. נשימה רגועה. ובנשיפה הבאה נפתח פיסוק של הברכיים. לתנוחת פרפר. כדי שהגב יישאר ישר, אפשר גם לפתוח את הרגליים קדימה יותר. הגב הישר הוא מאוד חשוב בתנוחה הזו, וזו תנוחה שמאפשרת להכניס תנועה לחיים. אז לאן שאנחנו מגיעים, נתפוס עם הידיים, או את כפות הרגליים,
גב ישר, חזה פתוח, ונתחיל עם ניעות. סנטר מעט לכיוון החזה. נשים לב לנשימה ולתנועה של הברכיים, של התנועה של הרגליים, כשאנחנו מכניסים אותה גם כן לגוף. לאט נעט את קצב הניעות, נעצור, נשיפה, נמשוך את החזה קדימה וכלפי מטה, את הגוף קדימה, סנטר לכיוון החזה, ובשאיפה נשחרר, נוכל לשחרר רגליים ולהמשיך לנו לתרגול שלנו, אם זה בעמידה, אם זה ריצה, אם זה הליכה, אם זה להמשיך ליום שלנו. אז תודה רבה לכם, והמשך יום נעים.